רואים. נכון, נשיכה שלא רואים. זה משנה מהתחמוצת הזה שאנחנו כן רואים אותה. נכון. תחמוצת של הברזל, אנחנו רואים. נכון, לא מפריע לי. ברגע שהוא, ברגע שהצבע שלו נשאר בעל ברק, מבחינתי זה בסדר גמור. לעומת זאת, בתכשיטי כסף, הברק נעלם. זה פשוט קשור לדבר היחידי שאפשר להגיד, המסקנה שאני רואה את זה, זה קשור לחוזק הקשרים. כאילו, אולי אצל אלומיניום, החוזק עם החמצן הוא יותר חזק מאצל הברזל. הרבה יותר חזק, בהחלט, הוא חזק. חזק מאוד, אבל גם יש אופי להסתרגנות המערכת, לא רק לחוזק הקשרים, גם איך האטומים מסתדרים. אם זה גביש או לא, כאילו, כי הוא מוצא לברזל, זה לא צורה גבישית, ולכן זה מתפורר. בדיוק, נכון. רגע, יש שאלה, נגיד, אם אישה סיכה במקלחת, אם יש את החלודה, נכון. למרצפת, אבל למה נשאר המרצפת? כי החלקיקים שם, כאילו. אבל המרצפת לא מתקבלת. הם הספיקו, נשארו כאילו. הספיקו. הם חומר יוני עכשיו, החלודה היא חומר יוני, וגם המרצפת היא חומר שיודע ליצור קשר חומר יוני. כדי להוציא את זה, צריך תגובת חמצון חיזור. אמרנו, מיץ לימון. אקונומיקה. אקונומיקה לא עוזר. היא לא עושה, למה חלום? מה זה? הוא לא מחמצן. אני צריך לחזר את הברזל. צריך לחזר את הברזל. אז מה סולל לשתייה? זה עזר לך. איזה, אז מה אמרת? סולל לשתייה? לא, לימון. מיץ לימון. חומץ, חומץ. איפה? חומץ מעכל את המרצפת. לא, על המקרר. אה, המקרר זה משהו אחר. את ידן של יוני המתכת לקבל אלקטרונים, דהיינו, לחמצן, תהיה הפוכה מנטיית המתכות לחזר. כלומר, אם דיברנו מקודם על כושר חיזור, היכולת שלנו למסור אלקטרונים, ברגע שאנחנו מוציאים את האלקטרונים, אנחנו מקבלים ברשימה בדיוק הפוכה. מה הרשימה הפוכה? אם במקרה שלנו כסף היה מחזר גרוע, אז ברגע שיקחו ממנו אלקטרון, הוא יהפוך להיות מחמצן הכי טוב שיכול להיות. והוא יהיה הראשון בתוך הדירוג שלנו. האם זה משנה כמה אלקטרונים הוא יכול לקחת? התשובה היא לא, זה לא משנה כמה אלקטרונים. זה מדבר על היכולת שלו לקחת בכלל אלקטרונים. אז פה המטען שלנו פלוס אומנם, ופה שני פלוס, אבל היכולת של כסף לקחת אלקטרונים מנחושת היא גדולה יותר. כלומר, החומר הזה מחמצן טוב יותר מאשר הנחושת. זה היכולת לקחת כאילו. נכון, זה יכולת לקחת. לקבל כאילו. לקבל. הוא נמצא כאן במצב חמצון מקסימלי. בעוד שכאן מצב חמצון מינימלי. מה זה? זה תרגילים? מגנזיום. זה קשור לשורה האלקטרוכימית. זהב, אם מתכת אצילה, יוני הזהב, AU+, הם מחמצנים עוד יותר טובים מיוני הכסף. הם מושכים חזק יותר את האלקטרון. אז פה יש לנו עוד יחס שהוא חשוב. שמי הוא מחמצן טוב יותר בין זהב לבין כסף? יש לנו פה את הנתון שמתאר את שני הדברים. כי אנחנו בתוך מים. כאילו מצב של חמצון במתכות, רק בדרך כלל יהיה בסביבה נבלית או לא? בדרך כלל יהיה בסביבה... בונים שלהם. אפשר גם לומר שאטומי הזהב בשריג המתכתי הם מחזרים גרועים, ועל כן תכשיטי זהב נשארים תמיד יפים ומבריקים.